מפחד מהפחד, כי גם גרביים לא תואמות, בסוף יהיו ביחד. אני אתן לה זמן לחלוף, ובשבילה אני אלך עד הסוף. ממצאת עצמה מהר, זה מה יש. מה החיים יכולים כבר לחדש? הבוס צועק עליי כל יום משמונה עד חמש, ועוד מוריד לי במשכורת ככה בלי להתבייש. זוכרת שדיברנו קצת על זנזיבר, לא השתנה דבר וכמה זמן עבר. את יודעת איך חיכינו, ואני אחד כזה שיש לו פתיל קצר, לא בא לי לחכות אפילו עד מחר. מה בסך הכל רצינו? להגשים את כל מה שחלמנו, ולהקים שם שבט משלנו. ומכיח של יא-יא-יא, כמו לביאה ועל יא-יא-יא, וג'ונגל מטורף שאין לו סוף. ויהיה מה שיא-יא-יא, כמו לביאה ועל יא-יא-יא, וג'ונגל מטורף שאין לו סוף. אין לו, אין לו סוף. בומת עושה לי וחד מהגוף על האשראי, עובד פה כמו חמור וחמורים עובדים עליי. בלילה חלומות על ועד בית, בא לי רע, ותכלס גם הביר היקרה לא מגניב. את זוכרת שדיברנו קצת על זנזיבר, לא השתנה דבר וגם...